אז הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו, אף על פי שבן אדם אוכל בטטות כל ימיו, נותן לו עוד שם. אבל אם הוא נושא של דבר עוד פעם צ'יפסים, אז נותן לו עוד שם. ואם הוא אוכל פירה בגלגול השלישי, אז פעם הבאה הוא כבר יביא אותו בתוך דומם, בצומח החי, כבר לא ייתן לו בחירה. אין בחירה. עכשיו הוא יעבור את התהליך של היסורים באופן כפוי, בלי בחירה, עד שיתוקן. שאלת השאלה, כדאי? תחשבו עכשיו את הציור, כשאתם יודעים אותו כבר. כדאי לנסוע כמה חודשים, לעזור את האישה בלבדים. להגיע לאיש ליהלומים, לעזור את בטאטו בישראל. כדאי? אתם מוכנים לחזור על זה עוד פעם? אדם שלא ישלים את התיקון שלו בעולם הזה, לא יברר את האמת עד הסוף, וחובה על כל בר דעת, חוץ משוטה, קטן וחרש מלידה אליהם, כולם חייבים בצוות. רמנת משכל נמוכה וגבוהה, כולם חייבים באותם מצוות. חייב לברר את האמת. אתה לא מאמין, מסופק, אתה לא יודע, אין בעיה, תברר. חובה עליהם. אתה לא יכול להגיד לא ידעת. גם בלעם אמר, חטאתי כי לא ידעת. זה חטא שלא יודעים. מה פירוש לא ידעת? במחשב ידעת? לנהוג באוטו ידעת? עברת טסט, תיאוריה? עברת חשמל ידעת איך תשלם? איפה משלמים? משהו כן ידעת? למה זה לא ברדת? זה החיים שלך, בלי זה מה אתה שלך? מה אתה עושה? אוכל, טוחן, אבלע, אתחן, אתחן, אבלע, כמה בטאת אותו? אבל כשבן אדם מסתובב בעולם, כאילו באנו פה רק בשביל לאכול ולשתות ולטייל, וזה המטרה? אוי ואבוי.